אז היי יוטיוב, היום אנחנו נעשה סרטון, לא נקרא לזה פתיחת קופסה, נקרא לזה ערכת יצירה. למה אמרתי בכלל פתיחת קופסה? טוב, אז אנחנו נעשה היום את ערכת היצירה זאתי. היא עלתה 140 שקלים, שזה מאוד יקר. הנה, רגע, נסובב אותה. ככה היא נראית. וואי. ועוד זה כאילו כתוב עליה מבצע 140 שקל. כאילו מה? קניתי גם את התוספות של זה, שזה פשוט המוכן, הצמידים המוכנים. ואם לא אמרתי, זה כאילו ערכה להכנת צמידים מאיכותיים. אז כדי לעשות את הצמידים, אני אבחר כמה צבעים. אני בחרתי 2, ורוד ושחור. ואני פשוט, כאילו, יש בתוך מכונה, יש בתוך הקופסה מכונה, ובתוך המכונה, כאילו, בתוך המכונה צריך לשים את כל החוטים שמגיעים בתוך הקופסה. אז אני כבר סידרתי אותם שמה. אז רציתי לעשות לכם על זה סרטון. אז אני לקחתי, אני לא לקחתי הרבה צבעים, אני לקחתי ורוד ושחור. כי אני מאוד אוהבת את השילוב של הצבעים האלה. ואני פשוט שמה את שתי הצבעים ביחד, וקושרת אותם לתוך הדבר הזה שיש פה, שאליו מחובר כפתור שמסובבים אותו, גם זה מסתובב. אז אני קשרתי את זה לצד אחד, לפי ההוראות שיש בפנים, ועכשיו צריך ליצור קו בזה שאנחנו גם תופסים את זה פה, ואז אנחנו שוב פעם תופסים בצד השני, ואז אנחנו אוקיי, לא הבנתי כלום, אבל בסדר. איך אני אמורה לעשות את הדבר הזה? אלוהים ישמור. הבנתי. צריכה מספריים. רגע, חכו שנייה. לא, הסתבכתי בחוטים. טוב, אני הולך להביא מספריים. אוקיי. אז הבאתי מספריים. לא עצרתי אפילו את הסרטון, כי המספריים שלי פה ליד המיטה. אז אני פשוט כאילו, אחרי הליפוף, מה יש לזה? אוקיי. אחרי... לא, באמת? נו, באמת? כל הזמן יוצא. אל תהיו כמוני, אל תתעצלו, כי אני מתעצלת. אז אחרי שאנחנו עושים את הליפוף, אנחנו גוזרים. קודם אנחנו לוקחים את מה שעשינו מקודם, את יש בתוך החבילה, אני לא זוכרת אם אמרתי, 2 כאלה, שפשוט במקום שיעזרו לכם, אתם פשוט יכולים לשים אותם, ואז כאילו זה עוזר לכם. כדי שזה החוט לא יצא. אבל אני לא צריכה את זה. סתם אני כן. אבל מה? זה לא נפתח. שיט, זה לא נפתח. לא, אני אומרת לכם את האמת, זה לא נפתח. מה זה הדבר הזה? לא, זה קשה לפתוח את זה, מה זה? יואו, נראה לי פה שקע. נראה לי שקע ביד. זה לא נפתח. שיט. טוב, אני אמצא משהו אחר או שאני אצליח לפתוח את הדבר הזה. אז מצאתי משהו אחר. כאילו, מה עוד צריך חוץ מהדבר הקטן והעוזר הזה? פשוט כאילו סוגרים אותו.
זה לא כזה קשה. הופה. זהו, זה כל הקטע. למה להסתבך כל כך? הופה. יופי. עכשיו אני פשוט יכולה לגזור את זה וזהו. הופה, נו. עכשיו אני מוציאה את הסיכה. וקושרת. לא כל כך קשה. אני לא בטוחה שעשיתי את זה בסדר, אבל בסדר, כאילו. גם אם זה לא יצא טוב, אז מה? אני אאלתר ויעשה משהו יפה. אני מקווה שיצא לי משהו יפה. שיט. למה זה מגיע לי? צריכה לקשור את זה יותר חזק. הבנתי. לא הבנתי. אוקיי, אני אאלתר. וואי. אני פשוט כאילו חותכת את זה, ואז יש לי כאילו קו אחד אצלי, ואז אני פשוט מסובבת, וזה יוצא כמו צמא. איזה מאלף זה. זה לפעמים נתקע הכפתור, אל תיבהלו. וכן, הצמיד הזה הוא לעצמי. איזה מהמם. איזה מהמם. לא, אני אומרת את האמת, הוא מהמם. עכשיו אני פשוט קושרת. הרבה פעמים אני קושרת, כדי שהליפוף לא יהרס. כי אז כל הצמיד הלך כפות. פשוט הלך כפות. לא, אתם לא מבינים איזה מהמם זה. איזה יופי. עכשיו אני פשוט מוציאה לא את הליפוף, את זה מהוו. איזה מאלף. לא, פשוט מאלף. אמרתי את האמת, אני לא מסתלבטת. עכשיו אני קושרת גם בצד השני. יואו, איזה מאלף זה. איזה מכונה טובה. פתרת לי את כל הבעיות בחיים שלי. זה לא הצמיד הכי יפה בעולם, אני מודה. אבל הוא נורא יפה. לא, הייתי צריכה ללפף עוד. למה? טוב, אני פשוט אסתדר עם מה שיש לי עכשיו. למרות שהוא נורא יפה, אבל בסדר. איזה צמיד מאלף, תראו. אני אקשור אותו עוד פעם. שאני אהיה בטוחה שהוא לא יצא לי הצמיד המאלף הזה. תסתכלו. איזה יפה. אני אוציא את הצמידים האלה. אני אוציא את הצמידים האלה. ואני אשים את הצמיד הזה. איזה יפה. אור, אם את רואה את הסרטון הזה, אני לא גנבתי לך אך מכונה. קנו לי אותה בתל אביב. כי אמא שלי נסעה. וגם אבא שלי. אם את לא יודעת. וואו, זה פשוט מאלף. אל תירס לי לעולם. טוב, אני הולכת ליהנות מהצמיד הזה. הוא נורא יפה. אז מאוד שמחתי לעשות את הסרטון הזה, כי הוא נורא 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 ניחם אותי. וואו, איזה צמיד.
מאלף. פשוט מאלף. אין לי עוד מילים להגיד חוץ ממאלף. הנה, עכשיו אני פשוט מחזירה את החוט לכמו שהוא היה מקודם. וזהו, אנחנו סיימנו פה להיום. אני הולכת ליהנות מהצמיד הזה, זה מה שבטוח. אז נהניתי מאוד, אני מקווה שגם אתם. ביי! והסרטון הזה מוקדש כולו לליברמיק. אז ביי!